הרבה שנים שלוחם ה-MMA הישראלי אורון כחלון מנסה להגיע לפסגת החלומות של כל לוחם, ליגת ה-UFC. והנה, בגיל 36, ניתנה לו הזדמנות לנצח בקרב שיכול להקנות לו את החוזה בארגון הגדול והיוקרתי ביותר בעולם ללחימה משולבת. ולמרות שהעיד על עצמו לא פעם שהוא ברמה המתאימה, Everybody is like a good, I'm excellent. אמש, באירוע השקילה, פספס אורון את משקל היעד ב-1.5 קילו, מה שבאופן מיידי פגע לו בכיס עם כנס בגובה של 20% מההכנסות שלו. וגם כמובן בנראות המקצועית. ומי שמאוד לא אהב זאת זה יריבו האפגני, ג'וויד בשארט, שסירב ללחוץ את ידו, ובחר לרדת עליו על כך שהוא ניסה לברוח מהקרב כמו פחדן. הישראלי מצידו לא נשאר חייו וענה ליריבו, מיד אחרי האירוע, הלוחם האפגני בחר לשתף את הסרטון מהשקילה, ושוב, לעג ליריב הישראלי ואמר שלמזלו הרע, הם ייפגשו בזירה ושהוא הולך לפרק אותו. הסרטון כמובן תפס כותרות בכל העולם, וגם איך לא, באתרים בישראל. כחלון זוכה ללא מעט ביקורות והערות גזעניות מאוהדים מסביב לעולם. בינתיים, יריבו ביקש בסטורי לא לרדת לרמה של אורון, ושהוא ידע כבר לסגור איתו חשבון בזירה. We have to make sure, guys, to not stoop to his level and make racist comments back. He's a scumbag, and trust me, I'll do my part too tomorrow. בכל מקרה, חובה להתעדכן בתוצאות הקרב.